אני עומד מול שדה חיטה של קיבוץ נחל עוז, שהוצעד בטרור העפיפונים. בשל מזג האוויר הקיצוני והשרב הכבד, ועוד נדרשים לוחמי האש להתייצב הערב בכוננות גבוהה בגלל הדלקת המדורות המסורתית, בגבול הדרום הוחלט להעלות כוננות מוגברת מחשש שגורמי טרור בחסות החמאס ינסו להעיף לעבר השדות בעוטף עזה עפיפוני תבערה. אנחנו רוצים במקום הזה לחזק את ידי צבא הגנה לישראל, להגיד להם, אנשי הצבא הנכבדים, החברים שלנו, המשפחות שלנו, אנשי המקצוע בצבא, תמשיכו בפעולה האיתנה והנחושה שלכם, תמנעו כל הפרארי של הריבונות של מדינת ישראל. הדבר הזה חייב להיפסק. מדינת ישראל שיודעת ליירט טילים, תמצא גם את הדרך ליירט את התכסיס החדש הזה. בצהל אומרים כי אין הערכות מיוחדת, הכוננות בעוטף גבוהה מזה חודש, אולם אין ספק כי שילוב של איום טרור העפיפונים לצד תנאי מזג האוויר קיצוניים מצריך היערכות מוגברת. בשירותי הכבאות שמשתפים פעולה עם צהל בעוטף בחודש האחרון אומרים, אנחנו ערוכים לכל תרחיש. חשוב לציין שעכשיו כולם מדברים על טרור עפיפונים כי שדות החיטה הם יבשים וקל מאוד להצית אותם, אבל אנחנו המשקים שמאבדים סמוך לגדר לאורך כל השנה סובלים מההפרעות. ראשי הרשויות והחקלאים מקווים כי היממה הקרובה תעבור בשלום. בחודש האחרון הוצטו עשרות דונמים בחסות טרור העפיפונים. עם שוך הסערה מתכוונים החקלאים יחד עם ראשי הרשויות לדרוש מהמדינה להכיר בנזקים שנגרמו להם כנפגעי טרור ולדרוש ממס רכוש פיצוי הולם על הנזקים הרבים.